פאנדר לייב יוז, אנחנו נמצאים בכנס הנפקות בבורסה עם עורך דין יואב נעיר, שותף במיתר משרד עורכי דין עם התמחות בשוק ההון. עורך דין נעיר, אתה מדבר על כך שלמרות שמסביב לעולם יש צמיחה בהנפקות ב-IPOs של חברות, לעומת זאת בתל אביב אנחנו עדיין רואים שאין ממש עלייה באחוזים מהשנים האחרונות. למה לדעתך זה קורה? אני חושב שמקובל בדרך כלל לבוא ולהאשים את הרגולציה ואת האובר רגולציה שיש בתחום הזה של חברות ציבוריות כחסם ל-IPO. זו העובדה שאין ליזמים ובעלי שליטה בחברות איזשהו אינסנטיב להנפיק את החברות שלהם בבורסה בגלל הרגולציית יתר שבעצם שוללת מבעלי שליטה חלק גדול מהאינטרס השליטה שלהם בחברות, מה שיוצא להם אינסנטיב שלילי להנפיק מצד אחד. מצד שני, אופי החברות היום שמנפיקות כחברות גלובליות, חברות עתירות טכנולוגיה, הוא כזה שמתאים יותר להנפקות בבורסות גדולות כמו בנאסדק מאשר בבורסה המקומית בתל אביב. אחד מהרעיונות הברורים שהבהרת הם שדווקא חוק הגבלות השכר בחברות מונע המשך הנפקות של חברות בבורסה. תוכל להרחיב על זה? כן, זה מה שאמרתי, חלק מהאובר רגולציה, בעיקר אחד הדברים המרכזיים שאני חושב שאפשר לראות בו את קו פרשת המים בהקשר הזה של הרגולציה, זה תיקון 20 לחוק החברות, תיקון שבמהלכו בעצם נשללה מבעל השליטה האפשרות או השליטה על שכר הבכירים ובעיקר שכר המנכ״ל בחברה. אני חושב שזה אינטרס בסיסי וחשוב, באינטרס חלק בסיסי וחשוב באינטרס השליטה של בעלי שליטה, כאשר של עולים אותו למעשה יוצרים אינסנטיב שלילי לחברות להנפיק ואינסנטיב חיובי לחברות נסחרות למחק מהבורסה. הנהלת הבורסה טוענת בפני חברות שאם הם ינפיקו, כאן בתל אביב, אז יהיה איזשהו אבן דרך בהמשך להנפקה בחול. לעומת זאת, בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות, אנחנו רואים שזה יכול להיות ההפך, שהנפקה פה יכולה לפגוע. תוכל להרחיב על כך? פה הבעיה היא לא ברגולציה, אני חושב פה הבעיה היא בשוק. הבעיה היא נובעת מכך שהשוק המקומי נותן הרבה פעמים לחברות עתירות ידע, חברות בתחום ההייטק ומדעי החיים, אבלואציה נמוכה. כאשר השוק נותן ולואציה נמוכה, למעשה זה חוסם את החברות הן ללכת ולהנפיק בשווים שהן היו יכולות להנפיק לולא היו נסחרות בתל אביב, ולכן יוצר להם חסם משמעותי, ולכן הבורסה בארץ היא לא יכולה, וכיום היא לא מהווה קרש קפיצה לבורסות הגדולות בעולם, אלא היא נחשבת במידה רבה לצערנו אלטרנטיבה נחותה לבורסות הגדולות בעולם. בעצם במילים אחרות סוג של גול עצמי שהחברות יכולות להפקיע לעצמן. אבל בסך הכל שוק ההון חשוב לכולנו, ואתה מדבריך אני לא יכול שלא לחוש סוג של פסימיות. איך בכל זאת משפרים את המצב? כן, אז באמת יש פה בעיה אינרנטית, בעיה מובנית בבורסה בארץ, בתחרות שיש לה מול הבורסות בחול, במקר בתחום הזה של החברות הגלובליות, שבכל פרמטר אחר שלהם פונות לשוק הבינלאומי, אז גם בתחום גיוס ההון, השוק הבינלאומי הוא שוק מתאים להם. ככל שהכלכלה הישראלית באמת מבוססת, ומהצמיחה שלה מתבססת על חברות כאלה, ממילא גם שוק ההון המקומי במרכאות סובל מהתופעה הזאת. יחד עם זאת, ישנם תחומים אחרים שהשוק המקומי, אני חושב שהוא חזק בהם, וזה יותר, שזה תחום גיוסי החוב, תחום החוב השכיר. בהקשר הזה אנחנו רואים יבוא של חברות זרות שמנפיקות בישראל, ובתחום הזה אני חושב שיש שינויי רגולציה פשוטים יחסית, קלים יחסית, פחות טעונים מבחינה ציבורית שאפשר לעשות על מנת לשפר את השוק הזה, כי בסופו של דבר גם השוק הזה צריך איזשהו בוסט ותמיכה של הרגולציה. אז בעצם שהבורסה תצטרך להשקיע ביתרון היחסי שלה, שזה שוק האג"ח, ולא תחפש
לנצח בשטחים שהם לא שלה. אני לא חושב שצריך, להפסיק לחפש במקומות אחרים. אני חושב שחלק מהצעדים שהיום הוצגו פה בכנס על ידי גברת חני שטרית, סמנכ"ל הבורסה, בהקשרים האלה של משיכת חברות טכנולוגיה, הם צעדים חשובים, צעדים שאני מקווה שיתנו את, יישאו את פירותיהם בעתיד. אבל אני חושב שאם רוצים לעשות מהלך מיידי, מהלך מהיר, אז צריך ללכת למנף את החוזקות של הבורסה ופחות להתבסס על מהלכים שהם לטווח יותר ארוך. עורך דין יואב נעים, תודה רבה.